טוב, קורח, פרשת קורח, איך רש"י אומר, הרש"י הכי מפורסם אני חושב, פרשה זו יפה היא נדרשת, היא מתאימה לכל זמן, לכל תקופה, בכל דרשה אתה יכול להכניס אותה, פרשה זו יפה היא נדרשת. בדרך כלל אנחנו מציינים את קורח בתור דבר שהוא שלילי, יש הרי איסור דאורייתא, לא יהיה כקורח וכעדתו, מחלוקת קורח, אבל חכמי הקבלה מוצאים גם נקודות חיוביות בקורח. הארי הקדוש כותב, צדיק כתמר יפרח, תיקח את סופי תיבות, מה יצא לך? צדיק כתמר יפרח, יצא לך קורח, למה? מכאן, למה זה באותיות הסופיות? מכאן רמז שבסופו של דבר, באחרית הימים, יתעלה קורח, הרי הוא נקבר באדמה, והוא ייחשב לצדיק. ובספר כמלך כתב, אפילו קורח יקום עם עדתו בביאת המשיח, צדיק כתמר יפרח, סופי תיבות קורח, שיפרח מן הארץ בסוף יומיה, כארז בלבנון של גן עדן ישגה. ובספר פני דוד, שחיבר אותו החידה הקדוש, הוא עכשיו מסביר ומרחיב את הרמז בצורה יפהפייה, תקשיבו אותו. הוא אומר, צדיק כתמר יפרח, באיזה מזמור זה מופיע? באחד המזמורים הידועים שבספר תהילים, במזמור צדיק, מזמור צדיק, שמתחיל במילים מזמור שיר ליום השבת. וכידוע, יש חלק מהמזמורים שכתוב על פי המדרש, שמי חיבר אותם? משה רבנו. מזמור שיר, תפילה למשה איש האלוקים. מזמור שיר ליום השבת, אז המזמור הזה זה חלק מסדרת המזמורים שנאמרו על ידי משה רבנו, שהכותרת שלהם דרך אגב התחילה כבר לפני תפילה למשה, והגיע עד לפה, והייחוס למשה הוא נרמז בתחילת המזמור. מזמור שיר ליום השבת, ראשי תיבות למשה, אז אנחנו יודעים שזה שייך למשה, ובאמת תשימו לב שלפני המילים צדיק כתמר יפרח, בפסוק לפני מה רשום? ותבט עיני בשוריי, בקמים עליי מרעים תשמענה אוזני, נכון? ואז צדיק כתמר יפרח. מה זה אומר? מסביר החידה הקדוש, הדברים האלה מתייחסים לאויבים של משה רבנו. אומר משה רבנו, ותבט עיני בשוריי. מה זה ותבט עיני בשוריי? באותם שהיו מביטים בי לגנאי. שוריי, יש בה משמעות של ראייה והבטה. תשורי מראש המנה, מראש סניר וחרמון. אז זה ותבט עיני בשוריי, בקמים עליי מרעים, מי זה המרעים? רמז לקורח, לדתן ולאבירם, שקמו על משה רבנו. תשמענה אוזני. מה זה תשמענה אוזני? שהיו מתגלגלים ויורדים לפני הארץ. כתוב בפרשה, שכשהם נבלעו באדמה, מה היה? היה כל רעש גדול. וכל ישראל אשר סביבותיהם נסו לקולם. זה ותשמענה אוזני. היה כל רעש גדול. ואז מוסיף משה רבנו מיד בסוף, צדיק כתמר יפרח. בפשוטו של דברים, למי הכוונה? הכוונה לארון הכהן. שהצדקות שלו הוכחה באותו מעמד, ובהמשך הפרשה אנחנו קוראים, יש את המבחן של המטות, ואנחנו רואים, הנה פרח מטה אהרון ויוצא צרח ויוצא ציד ויגמול שקדים, והיה איש אשר יבחר בו מטה הוא יפרח, ובאותיות הספריות של המילים האלה, צדיק כתמר יפרח מופיע קורח, אז אומר רבנו אחידה, בהמשך לכל התהליך הזה שקרה, כשנבלעו באדמה והכל, יש רמז למה שיהיה בסוף, שאז יתוקן גם קורח בעצמו, הכל מופיע בפסוקים, ככה מסביר אחידה. קמו על משה, אהרון הוא נבחר, אבל בסופו של דבר, זה גם מי שנבלע באדמה קורח בעצמו, הוא גם יחזור בתשובה, והוא יחזור למעמד של צדיק. ודרך אגב, אסור לשכוח שקורח בעצמו, כשלעצמו, הוא לא היה בן אדם פשוט. קורח מנושא אהרון היה. היה זוכה להחזיק את אהרון ברית השם, זה לא דבר שהוא פשוט. אבל מה לעשות? כתוב שהקנאה העבירה אותו על דעתו. והקנאה והתאווה והכבוד, מוצאים את האדם מן העולם, עינו יתעתו. חשב, אמר, יצא ממני, נו. ברוך השם, יצא ממני שמואל הנביא, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו. ככה חשב, יצא ממני, אז אני יכול לחלוק על משה רבנו, חס ושלום. מעניין שהאדמו"ר הזקן, הרבי מלובביץ', הוא אומר שהדברים האלה שאומר החידה הקדוש, שאומר הארי הקדוש, הם קצת קשים לעיכול. הוא אומר, נכון, בסופו של דבר, באחרית הימים יהיה תיקון להרבה רשעים, ובכללם קורח, אבל קשה לומר, כך אומר רבי מלובביץ', קשה לקבל את זה, שהמילים צדיק כתמר יפרח, מכוונים דווקא לקורח. ככה כותב האדמו"ר הצמח צדק מלובביץ', והוא מציע, דרך חדשה ברמז, בעבודת השם, הוא אומר, צריך פה קצת לשנות את הניקוד. מה זאת אומרת לשנות הניקוד? הוא אומר, במקום קורח, צריך להגיד קרח. צדיק כתמר יפרח, סופי תיבות, קרח, נכון, אבל לא קורח, אלא קרח. זאת אומרת, ולשתי צורות הניקוד יש להם קשר. מה הקשר בין שניים? שימו לב, שבט לוי הוא מתחלק לשני קבוצות. רוב בני השבט הם לוויים, כמו ארץ שלנו, נכון? לוויים, ומשפחת אהרון הם כהנים, אבל כולם שייכים לשבט לוי. יש את הכהנים ויש את הלוויים. הקבוצה הדומיננטית מביניהם,
הכהנים ללא ספק, למה? הם תופסים מקום בראש עבודות הקודש. כל עבודות הקודש הגדולות, מי עושה אותם? הכהנים, והלווים באים לאחר מכן, בעדיפות שנייה. הם עוזרים ומסייעים לכהנים. בתורת הקבלה מדברים הרבה על ההבדל שיש בין כהנים ללווים, ומסבירים שהכהנים שייכים למידת, מה זה אהרון הכהן? מידת החסד, והלווים שייכים למידת הגבורה. כהנים זה חסד, ולווים זה גבורה. ועוד מסבירים שלמעשה מידת הגבורה יש בה עוצמה הרבה יותר חזקה מאשר מידת החסד. אלא מה? שהעולם הזה במתכונת הנוכחית שלו, הוא לא מסוגל להכיל את העוצמה הזאת של הגבורה. זה יכול להתהפך בדברים לא טובים. ולכן נותנים עדיפות למידת החסד ולמייצגים הכהנים שלה. זאת אומרת שבאמת מידת הגבורה היא יותר חזקה ממידת החסד, אבל אנחנו לא יכולים להכיל את זה. לכן עדיין לא הוכשרה השעה להשתמש במידת הגבורה. אבל באחרית הימים, אומר הארי הקדוש, התהפכו היוצרות, ארז. מה זה אומר? שאז תתפוס מידת הגבורה את המקום הראשון, וגם בנושא שבט לוי תחול מהפכה. החשובים יותר לא יהיו הכהנים. החשובים יותר, אומר הארי הקדוש, יהיו הלוויים, ואז הכהנים יהיו שניים להם בקדושה שלהם. התהפכו היוצרות, ככה כותב הארי הקדוש. לפי הרעיון הזה, אנחנו עכשיו מסתכלים על המחלוקת של קורח כנגד אהרון, משמעות עמוקה יותר. מסתבר שקורח מה הוא היה? מאיזה נציגות של שבט לוי? הוא היה לוי, הוא רצה להקדים את ימות המשיח, זה מה שרצה קורח, הוא רצה להקדים את המאוחר, וחשב שאפשר כבר עכשיו להפוך את היוצרות, ולתת ללוויים את הכבוד ואת הגדולה במקום לאהרון, והבנים שלו הכהנים. ומה קרה לו? רק הוא טעה, ולא רק שהוא טעה, הוא טעה בגדול, כי במצב הנוכחי של העולם אין שום אפשרות לכך. מה שהיה אז, היום עוד יותר. אי אפשר מידת הגבורה, מידת הדין, אין מה לעשות, העולם הוא צריך הרבה חסד. ועכשיו נבין את הרעיון של, אז מה הקשר בין קורח לקרח? עכשיו נבין את הרעיון של הקרח. מה זה קרח? בן אדם שאין לו שערות. ואת העובדה שהוא נרמז בסופי התיבות, תזיק התמר יפרח, שימו לב. ההבדל הקבלי שבין הכהנים ללוויים, קיבל משמעות מוחשית באותו דור של אהרון וקורח. שאז שימו לב, מה נצטוו הלוויים? מה קראנו לפני כמה פרשיות בפרשת בעלותך? הם נצטוו להסיר את כל השערות שבגוף שלהם. אחד מהמדרשים כותב איך קורח התעורר, הוא נכנס הביתה איזה יום קרח, נכון? כי הוא לוי, ואמרו שהלוויים צריכים למרות את כל השערות שבגוף שלהם, קרים. אז הוא נכנס הביתה, הוא אומרת לו אשתו, מה זה, מה אתה בבון? תראה איך אתה נראה, איפה כל השערות שלך? ואז התחילה להדליק אותו במחלוקת על משה רבנו. אבל אהרון הוא נשאר עם הזקן שלו, הזקן הגדול והמפורסם, כמו שכתוב בספר תהילים, זקן אהרון שיורד על פי מידותיו. ההבדל הזה סימל את ההבדל שבין חסד לגבורה, והוא הדגיש עוד יותר את ההבדלים של המעמדות. הנה זה קרחים, אלה הלווים, אלה עם זקן, זה הכהנים. לעתיד לבוא, תתגלה מעלתו של הקרח. קבוצת הלווים שהיו אז ללא שערות, ותחול פריחה במעמד שלהם, צדיק כתמר יפרח, עד שהם יהיו חשובים ונכבדים גם יותר מאשר חבריהם הכהנים. וזה בדיוק מה שאומר הפסוק. צדיק כתמר יפרח, סופי תיבות, קרח, לפי הרבי מלובביץ', לא קורח, אלא קרח, צדיק כתמר יפרח, עכשיו אתם במקום השני, אבל לעתיד לבוא, צדיק כתמר יפרח, התהפכו היוצרות, ואתם הקרחים, שאתם הלוויים, אתם תהיו בשורה הראשונה. ובאמת, אחד התנאים הגדולים, שנתן לנו אבי התורה שבעל פה, הלא הוא רבי עקיבא, איך כינו אותו? כינו אותו קרח, קרח זה, ככה אומרת הגמרא, והבן של רבי עקיבא, איך הוא נקרא? רבי יהושע בן קורחה, הבן של הקרח. והמקובלים מסבירים, שבאמת לרבי עקיבא הייתה שייכות נשמתית, לקבוצה הזאת של הלווים, ולכן לא גדלו לו שערות. אז אם כן, יש פה עוד דרך מסוימת, שמביא הצמח צדק בצדיק התמר יפרח, אל תקרא קורח, אלא תקרא קרח, והלוויים יתהפכו ויהיו ראשונים במעלה בעזרת השם. כשנפתחה אדמה לבלוע את קורח ועדתו, נשמע קול גדול, וכל ישראל אשר סביבותיהם נסו לקולם. כותב רבנו בחיה, כשהיו יורדים ונבלעים בארץ, הם צעקו. מה הם צעקו, משה? מה הם צעקו? הם הודו בטעות שלהם. הם אמרו משפט אחד, משה אמת ותורתו אמת. כשהם נבלעו באדמה, זה מה שהם צעקו. משה אמת ותורתו אמת, ויש גם עוד נוסחה, ואנחנו בדעים, אנחנו שקרנים. הרבי מלובביץ' מביא בעניין הזה גם רמז יפה. הוא אומר, עדת קורח הדגישו את המילה אמת, שיש בה שלוש אותיות, שזה הראשי תיבות של השלוש נושאים, שבהם הם הודו בטעות שלהם. איזה נושאים? הטעות הפשוטה של קורח הייתה, קודם כל שלא, הוא שהוא לא הבין את המרחק הגדול מבחינה רוחנית, שבינו לבין אהרון הכהן. מה הוא טען כנגד משה רבנו? למה אתה ממנה את אהרון אחיך לכהן גדול? למה לא אותי?
הלא כל העדה כולם קדושים, כולם אותו דבר, תמנה אותי. וזה רומז המילה א', במילה אמת, זה האות א'. מה זה א'? א' זה אהרון, הודעה במעלתו של אהרון. באמת שהוא מודה, הדבר הראשון שהוא מודה עליו זה המילה, זה המילה אמת. ובאמת, גם קורח היה מתוחכם, הוא לא בא ומיד הציג את הרצון שלו להיות כהן גדול במקום אהרון, אלא מה הוא התחיל? הוא התחיל קודם כל בערעור מוסד הכהונה כולה, ואז הוא הגיע לאהרון הכהן. המדרש מספר שקורח בא לפני משה רבנו וטען בפניו שתי קושיות. הקושיה הראשונה, קפץ ואמר למשה, תגיד לי רבנו מוישה, תלית שכולה תחלת, כל התלית תחלת, היא כולה בצבע תחלת, האם היא תהיה פטורה מציסית? פתיל תחלת רשום, נכון? פתיל אחד. כל התלית תחלת, מה אני צריך לשים בה גם פתיל תחלת? אמר לו, חייבת בציסית. אמר לו, קורח, תלית שכולה תחלת, כולה צבועה בכחול, היא לא פותרת עצמה, ארבעה חוטים פותרים אותה? איך זה יכול להיות? כל התלית כחולה, ארבעה חוטים קטנים פותרים אותה, ואם כל התלית כחולה היא לא פותרת עצמה, איך זה יכול להיות? ואז הוא שאל אותו לשאלה שנייה, אמר לו, בית מלא ספרים. בית מלא, נכנסת לבית, אתה רואה את השס, התורה, את הזוהר, את הכל, בית במלא ספרים. מה יהיה שפטור, האם הוא יהיה חייב במזוזה או פטור מן המזוזה? יש בו, אני מדבר על ספרי קודש, לא ספרים סתם, ספרי קודש. אמר לו משה רבנו, מה זאת אומרת? חייב במזוזה. אמר לו, כל התורה כולה זה 275 פרשיות. 275 פרשיות. אינה פותרת את הבית, ופרשה אחת שבמזוזה פותרת את הבית. הרי מה יש בתורה? 275 פרשיות. אז אם יש לי חמישה חומשי תורה בבית שיש בהם 275 פרשיות, הן לא פותרות את הבית, ומזוזה אחת קטנה שיש בה פרשה אחת של מזוזה, היא פותרת את כל הבית? אמר לו, מה זה? הדברים האלה אני חושב שאתה ממציא אותם. ככה אמר קורח למשה רבנו. אמר לו, הדברים האלה לא נצטוות עליהם. אתה לא יודע את התשובה באמת. מהלב שלך אתה בודע, אתה ממציא דברים. קורח טען שבתלית שכל כולה תחלת, לא צריך, צריך חוט תחלת נוסף, הדבר מיותר. אותו דבר הוא אמר, בית מלא בספרים, ולא סתם ספרים, אלא ספרי תורה, אין צורך במזוזה מיוחדת על הפתח, גם זה מיותר. הוא סבר שמשה יסכים עם הטענות שלו, ואז הוא רצה להמשיך ולומר, עם ישראל, למה הוא טען את הטענות האלה דווקא? הוא רצה להגיד שעם ישראל, כמו התחלת, התלית כולה תחלת, כמו הבית שכולו מלא ספרים, עם ישראל כולם קדושים. כל עם ישראל קדושים. מה אנחנו צריכים לנציג מיוחד כמו אהרון הכהן? אנחנו צריכים קדוש מיוחד? כולם קדושים, ומדוע תתנסו על קהל השם? זה מיותר. ככה רצה להגיד קורח, אבל הוא טעה. כי גם בית מלא ספרים חייב במזוזה, וגם תלית שהיא עצמה עשויה תחלת, היא חייבת בחוט מיוחד של פתיל תחלת. עכשיו כשבאים קורח ועדתו הם עודים בטעות, הם אומרים, משה אמת ותורתו אמת. מה זה אמת? אמת זה ראשי תיבות, א', אהרון. מם, מזוזה, נכון? א', אהרון, לא, א', אהרון, מם, משה, הם אמרו משה אמת, זה בוודאי שהוא אמת, ותף מה זה? תחלת. הם הודו בשלושת הדברים האלה שרצו לערער על, על, על משה רבנו, דבר מעניין. ומי שנבלה באדמה היו אלה שעומדים בראש המחלוקת ובני המשפחות שלהם, קורח, דתן ואבירם, אבל מלבדם היו עוד כמה אנשים, 250 אש, 250 איש, קריאים, קריאים, אנשי שם, אנשים גדולים. אבל שימו לב שה-250 איש הנוספים שנענשו, הם נענשו בדרך אחרת, ואותה מכנה התורה, איך קוראת להם? נותנת להם שם אחר. לא הבלועים, הם נקראים השרופים. יש בלועים ויש שרופים. היו אלה אנשים גדולים, הייתה להם עמדות חשובות, הם הצטרפו למחלוקת קורח, וגם הם רצו להיות כהנים גדולים. משה רבנו אמר, אני אעשה לכם מבחן פשוט, אתם תורשו להיכנס ולהקטיר כתורת, עבודה של הכהן הגדול, דבר גדול, ביחד עם אהרון הכהן, ובוא נראה מי יישאר בחיים, ומי יבחר בקדוש ברוך הוא, תראו לאן הכבוד יכול לקחת הבן אדם. אמר להם, בן אדם אחד יצא בחיים, 251 אנשים, מה הסיכוי שאתה תצא בחיים? ואתה יודע בכלל שהקדוש ברוך הוא מצווה על אהרון הכהן, אבל בן אדם בשביל הכבוד שלו מוכן להישרף. מוכן להישרף, השם ישמור, מוכן להישרף, ובאמת, אש יצאה מאת השם, ותאכל את החמישים ומאתיים איש מקריבי הקטורת. המספר 250 זה בגימטריה, נר, אורן, נכון? ובעל הטורים, הוא ממליץ על ה-250 אנשים את הכתוב, נר רשעים ידעך. ככה אומר בעל הטורים, ושימו לב, אנחנו מוצאים שהיחס ל-250 השרופים האלה, אם תסתכלו טוב בתורה, תראו שהוא יותר סלחני, מאשר לאלה שנבערו באדמה. איך רואים את זה? אז מביא השלה הקדוש בספר שלו שני לוחות הברית, הוא אומר שבסך הכל ה-250 איש האלה היו תלמידי חכמים גדולים, אנשים גדולים, הם היו אנשים בעל מעלה. מה הם רצו?
הם פשוט רצו מאוד להתרומם ולהתקדש. הם פשוט נסחפו ברצון הזה יתר על המידה. יותר מדי כבר. יותר מדי נסחפו יתר על המידה. והם אמרו, היה שווה להקטיר קטורת לפני הקדוש ברוך הוא פעם אחת בחיים, גם אם אני אבד את החיים. זה ללכת יותר מדי כבר. ללכת יותר מדי קדימה. אבל הם עשו את זה, הם אמרו, אנחנו מוכנים למות, אבל אנחנו נקטיר קטורת. אבל אתם תמותו, כן, אבל מקטירים קטורת פעם אחת בחיים, זה שווה את הדבר הזה. הרעיון הזה שאנחנו יודעים שהם באמת, הם רצו להתרומם מבחינה רוחנית, מוצאים, איפה מוצאים את זה? שהמחתות שהם השתמשו בהם, מה עשו איתם? מה כתוב בתורה? הם נעשו דבר קדוש, הם הפכו להיות ציפוי למזבח. ואם זה היה חלק ממחלוקת וזה, נעשה אותו דבר קדוש? לא. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, את מחתות החטאים האלה בנפשותם, ועשו אותם ריקועי פחים ציפוי למזבח, כי הקריבום לפני השם ויקדשו. אמנם הם נענשו, אמנם הם נשרפו, אבל המחתות שלהם נעשו דבר קדוש. ולמה זה ככה? ציפוי המזבח על ידי המחתות האלה נועד לשמש כתזכורת לדורות הבאים. איך כתוב שם? זיכרון לבני ישראל לדורותם, למען אשר לא יקרב איש זר, אשר לא מזר אהרון, אהרון הוא להקטיר קטורת לפני השם. ובעניין הזה מביא החידה הקדוש, רמז יפה, הוא מביא את זה בשם רבנו אפרים, שזה משתלב עם הגישה הסלחנית שנהגו כלפם. המילה זיכרון היא מורכבת משני מילים, זכו רן. זה זיכרון, זכו רן. מה זה רן? רן זה 250. אלה ה-250 הם זכו להיכנס למחיצת התצדיקים. למה? כי מיטתם הייתה כפרתם. זה זיכרון. קביעת המחתות בהם השתמשו כציפוי למזבח, נועדה, מה לעשות? להשלים את התהליך כפרה שלהם. של אותם 250. עכשיו, כדי לחזק את מוסד הכהונה ביד אהרון ובניו, אחרי שבאו קורר וזה, אתם יודעים שגם אם הדבר אמת, אחרי שהרבה אנשים אומרים כל כך וצועקים, כמו בדור שלנו, אתה מתחיל לחשוב, רגע, אולי הם... אז צריך לחזק את המוסד הזה של, של אהרון הכהן. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הורה הקדוש ברוך הוא על מבחן נוסף. כל שבט, כל שבט נדרש לתת מטה, מקל. וגם אהרון נתן את המטה שלו. על כל מטה היה כתוב השם המתאים. ומשה רבנו הכניס את המטות אל הקודש פנימה, איפה שם אותם? ליד ארון הברית. וקודש הקודשים, ליד ארון הברית שם אותם. והנה קרה נס, כשלמחרת נכנס משה אל הקודש, והנה פרח מטה אהרון לבית לוי, לא רק שהוא פרח, ויוצא פרח, ויוצא ציץ, ויגמול שקדים. הפריחה הזאת הוכיחה ללא כל ספק, שהקדוש ברוך הוא בחר דווקא במשפחה של אהרון למשרת הכהונה. כמו שאמר הקדוש ברוך הוא לפני זה, והיה איש אשר יבחר בו, מטה הוא יפרח. איך יפרח? הוא לא שתול באדמה, לא שמו עליו מים, לא שמו עליו כלום, והוא פורח כמו עץ, דבר דומם, פורח כמו עץ. אבל למה צמחו שם דווקא שקדים? למה לא דבר אחר? רש"י אומר שהשקדים מצטיינים בפריחה מהירה, הם פורחים מהר, וגם הכהונה שייכת לעניין הזה של המהירות. למה? כתוב שהמעורר על הכהונה, פורענותו ממהרת לבוא. אז יש פה עניין של מהירות. בעל הטורים, כדרכו בקודש, מביא גימטריה. מה אומר בעל הטורים? אומר בעל הטורים, שקדים שווה בגימטריה 454. זה גימטריה של המילה חשמונאים. רמז לחשמונאים שהם מזר אהרון ותתקיין הכהונה בידם. למה עושה כל המהלך הזה? לחזק את משפחת הכהנים. ואז מרמזים לנו כבר פה על החשמונאים, הכהנים שעתידים להיאבק למען קדושת הכהונה וגם לנצח. ורבי יהודה החסיד כותב שבפסוק הזה גם נרמזת שושלת המלכים שמבית דוד המלך, שתחילתה בדוד וסיומה בצדקיהו המלך, שהיה המלך הראשון, המלך האחרון בתקופה של בית ראשון. כשנעשה חשבון נראה שמאז שעלה דוד המלך לכס המלכות, עד שהסתיימה מלכותו של צדקיהו בעת החורבן, כמה עברו? עברו בדיוק 454 שנים. כמניין שקדים, שקדים בגימטרי, 454. איך 454? דוד המלך הוא מלך 40 שנה. בית המקדש הוא נבנה לאחר 4 שנים של מלכות שלמה המלך, שזה הבן שלו, אז זה כבר 44. וכמה עמד הבית מקדש הזה? עמד 410 שנים. סך הכל 454. נו, אז מה אומר לנו 454 שקדים? מעניין, כשאנחנו נעשה חשבון משלושת המילים האלה, שזה שלושת השלבים בגידול הפרי שנמנים בפסוק, איזה שלבים יש לנו? פרח, ציץ, שקדים. תחברו את הכל, מה יצא לנו בגימטריה? 932. זה הגימטריה של המילים מלכות בית דוד, בכתיב מלא, דוד עם יוד, מלכות בית דוד. פלפליים, הכל רמוז, הכל רמוז.
ונסיים בדברי בעל הטורים, שמקביל את הפריחה שנאמרה במטה אהרון, לפריחה שנאמרה במלך המשיח. מה כתוב על מלך המשיח? יפרח בימיו צדיק, שבימיו של מלך המשיח תחזור הכהונה, ויפרח מטה אהרון. ובספר פענח רזה כותב, המילים מטה הוא יפרח, זה בגימטריה המשיח. 358. יהי רצון שנזכה כבר בעזרת השם, מהר מהר בעזרת השם.